בערב פסח אנחנו לא יכולים לאכול כל היום, אלא יש זמן מסוים מוגבל לאכילת חמץ. עד מתי אפשר לאכול חמץ? יש שתי שיטות של חישוב. יש שיטה שמחשבים כמה שעות יש בין דריכה לשקיעה, וזה מחלקים לשני מטרי חלקים, כל חלק נקרא שעה זמנית, ארבע שעות זמניות אחרי זריחה, זה סוף זמן אכילת חמץ. למשל, בערב פסח נניח שזריחה זה רבע, זה שבע, רבע לשבע, שבי שעות זמניות. נגיד נניח, שעות זמניות, רבע לשבע. ושקיעה שבע ורבע, בבי שעון קיץ. שעון קיץ, זריחה רבע לשבע, שקיעה שבע ורבע, ביניהם כמה יש? 12 שעות וחצי שעה. נחלק את זה ל-12 חלקים, כל חלק זה שעה, שתי דקות וחצי, זה כל שעה זמנית. ארבע פעמים, זה ארבע שעות ועשר דקות. ארבע שעות ועשר דקות נוסיף על רבע לשבע, אז כמה יוצא? יוצא עד חמישה לאחד עשרה אפשר לאכול חמץ לפי השיטה הזאת. אבל יש שיטה אחרת, מחשבים בין עמודי שחר לתרחבים, לא מדריכה לשגיאה, עמודי שחר לתרחבים. עמודי שחר כמה זה? נגיד שעה ורבע לפני דריכה, דריכה כמה זה היה? רבע לשבע, שעה ורבע לפני זה יוצא כמה? חמש וחצי זה עמוד השחר ביום 14 בניסן. חמש וחצי. ועד מתי זה תרחבים? לפי רמנותם? עושים לפי רמנותם. קודם פה צריכים לחשב את זה לפי רמנותם, כדי שיהיה מסודר. זה שעה ורבע נוסיף על שבע ורבע, יוצא שמונה וחצי. בין עמוד השחר לשמונה וחצי, שזה רכבים, כמה שעות יש? 15 שעות. 15 שעות לחלק את זה לשתי מחזרי חלקים, אז יותר כל שעה, שעה ורבע. ארבע פעמים כמה יוצא? 5 שעות. עד יותר אפשר לאכול חמץ עד 10 וחצי, לא יותר מזה. לפי השיטה הראשונה, 5-11. לפי השיטה הזאת, 10 וחצי. זה כל השעות האלו, זה רק בהנחת, לא ממש מדויקים לפי הזמן. יכול להיות שזה 5 דקות, 6 דקות פחות מה שאמרנו, אבל זה אמר דוגמה לדעת איך מחשבים את החשבון של אכילת חמץ לפי שיטה של זריחה שקיעה, ושיטה שעמוד השחר עד רכבים של רבותם. זה שתי שיטות איך מחשבים עד מתי אפשר לאכול. ולכן צריך לראות ברוח הזמנים עד מתי בדיוק הזמן אכילת חמץ. ואדם לכן, אדם צריך להשתדל, נניח אם זה יהיה 10 וחצי, צריך למקסימום 10 וחצי, לא יותר מזה. יכול להיות פחות, יכול להיות 10 ו-20, 10 ו-10, זה צריך לדעות מה בדיוק, מה כתוב בלוח זמנים. ולפי השיטה המקילה זה 5-11, יכול להיות גם פה יהיה פחות, יותר. אז לכן אדם צריך להשתדל לאכול לפני 10 וחצי, אם נניח שזה נכון. ולא יאריך יותר. ועל ילדים, פחות מבר מצווה, בת מצווה, אפשר להקל להם שיאכלו עד נגיד 5-11, לא צריך להחמיר להם ולא צריך להם ללחות עליהם, לא עוד מעט יבוא, עוד מעט, לא, אפשר להקל להם. וגם צריך לדעת שחמץ שעבר לפסח, אם לא מכרו את החמץ הזה אסור בהנאה, אי אפשר לא לתת למתנה, לגוי, לא למכור, ודאי שאסור. אפילו למתנה בחינם,
אסור. למה? כי הגוי, אם יקבל בחינם, יחדיר טובה למי שנתן לו את המתנה. אמן. גם לכן, גם לתת מתנה אסור, לתת לכלב לאכול אסור, זה אסור ליהנות מזה. מה צריך לעשות? או לשרוף, או לחפור איזה חפרה ולקבור שם, או לדרוק לים. אין שום היתר דרך ליהנות מזה. ולכן, אחרי פסח, אם הורסים לקנות איזה מאכלי חמץ ממכולת או ממאפייה או מקום שמוכרים עוגות, כל חמץ, צריכים לראות אם יש תעודת מכירת חמץ לבעל החנות, כמובן יהודי, גוי ש... גוי בכלל אין מה לחשוש, רק יהודי. אם בא לחנות יהודי, אז צריכים לדעת, לראות את האישור של ועד הכשרות או הרבנות, שפלוני מכר את החמץ שלו בערב פסח. כמובן, צריך לדעת גם תאריך של זה. יכול להיות בשלב תש"פ מחר, תש"פ א' לא מחר, רק לראות את האישור, זה לא מספיק, צריך לראות גם את התאריך שיודיעו שבתאריך של תשפ"א, ניסן של תשפ"א, מכר את החמץ, אז זה יכולים להיות בטוחים שהחמץ הזה מותר בהנאה ויכולים לקנות ולהשתמש בחמץ הזה.